זה לא חדש שאנחנו נחשפים ליומנים של שרים וסגני שרים בזכות עתירות במסגרת חוק חופש המידע. אולי אנחנו מצפים לשקיפות מצידם, אבל הם פחות בעניין בדרך כלל. למשל, בואו נזכר ביומנה של שרת התרבות מירי רגב. כך היא הגישה את היומן שלה אחרי שהיא התבקשה במסגרת עתירה. נאמר שלום לתומר אביטל, עיתונאי עצמאי. לילה טוב. היי, אתה הכנת לבקשתנו את מצעד המשחירים. אז בואו נתחיל באמת מי שמסתירים הכי הרבה, ונגיד שבסוף גם יש הפתעות טובות. נכון, אז בואו נחזור שנייה ליומן של מירי רגב. זה יומן מדהים, עצם המון שעות שהושקעו בעצם בהשחרה, בעלמה של כל היומן, כל המשמעות שלו נגוזה בגלעד ארדן. המון השחרות, אבל פה עוד אפשר להגיד, שדעת, זה השר גם לעניינים אסטרטגיים, אולי יש פה פגישות מסווגות, אבל... אוקיי, ויש טובים? כן, המצטיינים, שרים שבאמת לא העלימו כלום, אפילו לפעמים אובר מידע, כבר משאירים את הטלפונים של מי שהם פגשו איתם. סגנית שר החוץ ציפי חוטובלי, אומן מלא, מפוצץ בכל טוב עבור חובבי שקיפות. היא עובדת מאוד קשה, אגב, אחת סגניות השר שככה נחשפתי והבנתי שהיא באמת עושה את עבודתה. סגן השר...